שלום חברים, ניתאי מפליי סייף, היום אני רוצה לדבר איתכם על המאביק מיני החדש, עושה פתיחת מארז ונראה מה יש בערכה. טוב, בואו נתחיל, נפתח הכל. זו לא ערכת הקומבו, זו הערכה הרגילה שמגיעה. זה הרחפן, פשוט לא יאומן הגודל שלו, מתאים לכף היד, קטנצ'יק, יש פה מדבקות על הפרופים, בואו נקלף אותם, יש פה מדבקה על הפתח של הסוללה, נקלף. הסוללה מגיעה כבר בפנים, אני רואה. אוקיי, בוא נפתח. פה נמצאת הסוללה. תכף נבין איך היא יוצאת. נקלף את המדבקה פה על הפרופי. נפתח את הזרועות. נפתחות כמו הזרועות של המאביק פרו והמאביק 2 פרו. נשים את הרחפן פה רגע, מגיע שלט, שלט מאוד דומה לשלט של המאביק אר, אין עליו את השם אני רואה, רק יש את הלוגו של DJI, לא כמו באר שכתוב מאביק אר, פה כפתור חזרה הביתה, כפתור הדלקה, לשמחתי יש גם הברגה לסטיקים, אני רואה שלא מגיע עם זה קבל פה בצד, תכף נראה אם יש את זה באריזה, תן לו את מפתחות, גלגלת, כפתור וידאו, כפתור תמונות, אין שום כפתור C1, C2 אני רואה. אוקיי. בוא נראה אם יש פה עוד דברים. אוקיי. פה יש כל מיני חוברות. ומתחת לכל, מתחת לשלט, יושב הקופסה הזו, נפתח, בוא נראה מה יש כאן. אוקיי, אני רואה שזה גם בא בלי מתן, יכול להיות שמתאינים הכל עם שקע USB. לצערי, DJI עוד לא התחדשו ב-Type-C, עדיין עם החיבור מיקרו-USB. אוקיי, כנראה עם זה אנחנו מתאינים את הרחפן. נעשה את החיפוש, יש פה פרופים, יש פה עוד זוג סטיקים ספר, פה יש עוד זוג פרופים, אני רואה שיש גם ברגים, הפרופים לא מתפרקים כמו במאביק, זה לא פרופ נפשלף, הוא פרופ שמוברג, אז נראה לי שצריך לשים לב לזה טוב, לעשות בדיקות שגרתיות בהמשך, או שמקבלים מברק פה. יש פה מברק שמקבלים, כנראה להבריג. צריך לשים לב לזה ממש ממש ממש, בואו נראה. לעשות בדיקות של חיזוקים לפרופים האלה. ויברציות תמיד יכולות לפתוח את הפרופ עם הזמן. כן, לכן יש פה שישה ברגים, משהו כזה, וזוג פרופים. אוקיי, פה יש קבלים. נפתח לראות איזה סוג קבלים הם שמו.
אוקיי, זה שלושת הקבלים. יש מיקרו USB. אוקיי. יש לאייפון, אפל, מוצרים של אפל. ויש את כמובן Type-C. כל הטלפונים החדשים יצאו עם Type-C. נתקל על הסוללה קצת, האם יש פה חיבור לכרטיס זיכרון. אוקיי, פה החיבור של הכרטיס זיכרון, פה זה כנראה שקע הטענה של הסוללה. הסוללה פשוט נשלפת החוצה. הסוללה. נראה אם אפשר להפעיל את הרחפן. פה מדליקים. נפתח את המגן גימבל. שתוק שאין עליו איזה. אין על הגימבל שום מדבקה שצריך להוריד. חשוב שתעשו את זה, את הבדיקות האלה מדי פעם, לפעמים בגרסאות מתקדמות יותר, שמים מדבקות גם על הגימבל עצמו, לראות שאתם בהדלקה הכל חופשי. אז כרגע בגרסאות הראשונות אין מדבקות, ומדי פעם הם משנים את זה. הרחפן מדהים, רואים שהוא עשוי מחומר טוב, נכון שהם חסכו קצת בכל מיני כיסויים פה, אני רואה של הברגים של הזרועות הקדמיות, פה הברגים חשופים, אין כיסוי, אבל עדיין הרחפן נראה מדהים. המבחן האמיתי שלו זה יהיה המבחן של המרחק. הדגם הזה שאני מחזיק ביד זה דגם אמריקאי, הוא אמור להגיע יותר רחוק, וצריך לבדוק אם אין בו חסימות לפי ה-GPS, לפי המיקום. אז זה אני אעשה בסרטונים הבאים. בואו נראה אם אי אפשר להדליק את הסוללה. כנראה הסוללה צריכה לקבל כמות של מתח מסוימת על מנת שאני אוכל להדליק אותה. צריך להפעיל בהתחלה לחבר לשקע כנראה בשביל שזה ייתן בוסט ראשוני להדליק אותה. רצוי גם לפני שאנחנו מתחילים פעולה מסוימת, לפני שאתם עושים אקטיבציה, לפעמים צריך עדכונים, רצוי להטעין. אז שקע הטענה לשלט, נזכור, נמצא פה בצד. מחברים את החיבור מיקרו USB בצד. למרות שהוא נראה מלבני, לא לחשוש, הם לא אותו צורה, אוקיי? שימו לב שפה זה מלבני, פה זה מיקרו USB. מחברים שהמגרות בצדדים יורדות כלפי מטה, מחברים את זה ומתינים. נדליק את השלט, השלט נדלק רגיל, אוקיי? הוא בא עם שני מנורות מעבבות, זה 50%. זהו חברים, זה מה שמקבלים בערכה שהיא לא ערכת הקומבו. מקווה בהמשך לעשות לכם גם סרטון על ערכת הקומבו. אם יש לכם שאלות, אתם רוצים לדעת עוד משהו, אתם מוזמנים לשאול. כמובן שבהמשך אני אעשה גם סרטון אקטיבציה לרחפן. תודה רבה לכולם, ואני אשמח אם תירשמו לערוץ.